עוד איבוד כדור. הכל לא בעניינים. דיין יכול לבעוט בשמאל. דיין, הכדור למשקוף, הולך פנימה. איזה שער מוזר, אבל יפה מאוד. ועל השער הזה רשום איש אחד, גיא דיין, שעושה זאת שוב. גיא דיין שולח פצצה מול האקסיט. הכדור פוגע במשקוף, משם לגב של דודו גורש. 2-0, תוך שתי דקות, הפועל פתח תקווה.